חמישי שמח, ברוכות הבאות לשיעור השבועי שלכן. מה שלומכם? אני נמצאת כאן בברטיסלבה, סלובקיה, ממש צמוד לבית מדרשו של החתם סופר. בסיום השידור אנחנו ניכנס פנימה לציונו של החתם סופר, בעזרת השם רבי משה סופר, ושמה נתפלל ונבקש בעזרת השם יתברך. אנחנו בפרשת קורח, וגם נמצא את הקשר המדהים בין העניין של השלום, כמה חשוב השלום, לבין החתם סופר, קודש קודשים, שגם הביא חידוש מפעים ומיוחד מאוד לפרשת קורח. אני רוצה לפתוח במעשה חסידי מאוד מאוד מרגש ומיוחד על שנת בצורת. הייתה שנת בצורת מאוד מאוד קשה, וכולם התפללו לקדוש ברוך הוא וביקשו שיהיה מה לאכול, כי לא היה מה לאכול. ואז הגיע מלאך אחד מלא רחמים לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תן לי לנהל את העולם תקופה קצרה. תן לי לנהל את העולם, אני רוצה לנהל את העולם ברחמים ולעשות שהכל יהיה טוב. והקדוש ברוך הוא הקשיב למלאך הרחמים הזה ואמר לו, בבקשה, אתה רוצה לנהל את העולם? תנהל את העולם. ואותו מלאך של רחמים במשך תקופה ארוכה עשה את הכל כמו שצריך, הזריח את השמש בזמן והוריד גשמים של ברכה, והכל היה מבורך, ואפילו החיטים צמחו לגובה רב. והנה, כאשר לקחו את החיטים וטחנו אותם ועשו את הקמח ואפו לחמים, בכל העולם קרה דבר פלאי. הלחם בכל העולם לא הצליח להידבק. כל הלחם היה לחם שמתפורר. היו מכניסים לתנור, מוציאים החוצה, נוגעים בלחם, נהיה פירורים פירורים. בכל העולם לא הצליח הלחם להידבק. ואז מלאך הרחמים הלך לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, מה לא עשיתי טוב? אני עשיתי הכל כמו שצריך, גשם בזמן והחיטים צמחו יפה והכל כל כך טוב, מה לא עשיתי טוב שהלחם התפורר? אמר הקדוש ברוך הוא למלאך הרחמים הזה, אתה היית כל כך טוב, האמת היית יותר מדי טוב, כי אתה לא הנשבת רוחות. זאת אומרת, אתה אמרת לעצמך כנראה שרוח זה לא טוב. למה רוח? בגלל שלא הנשבת רוח, החיטים לא התנערו מיסוד האפר שבהם. בתוך החיטים יש אפר, וברגע שיש רוח, האפר בעצם יורד למטה, ואז החיטים יכולות להידבק, הקמח יכול להידבק. קמח שיש בו אפר לא יכול להידבק. וזה סיפור עם המון המון מוסר בשבילנו. קודם כל, צריך להבין שלפעמים מהשמיים מנערים אותך. את מרגישה את זה, נכון? מטלטלים אותך, מנערים אותך, את מרגישה כמו ניסיונות וכל מיני כאלה. את חייבת להבין, זה מוציא ממך את האגו שלך, את יסוד האפר שבך. אדם בעצם בנוי מארבע יסודות שבבריאה. אנחנו כולנו בנויים מאפר, יש בנו רוח, יש בנו אש ויש בנו מים, ויסוד האפר שבנו זה האגו שבנו, זו הגאווה שלנו. תדעי לך שתמיד כשמנערים אותך משמיים, מטלטלים אותך, אז רוצים משמיים לנער לך את האגו, את הגאווה שלך, ואת חייבת להבין שכל זמן שיש בך אגו ויש בך גאווה, את לא יכולה להידבק לא עם הקדוש ברוך הוא ולא עם האנשים שנמצאים סביבך. אדם שהוא מלא באגו לא יכול להידבק. וזה מה שקרה אצל קורח. אנחנו בפרשות האלה, גם בשבוע שעבר פרשת המרגלים, גם פרשת קורח, אנחנו רואים איך אנשים גדולים נופלים. צריך להבין שקורח היה צדיק, היה מנושאי הארון. כדי לשאת את הארון היה צריך להיות אדם קדוש. לא כל אחד יכול להרים את הארון, לשאת את הארון. קורח היה פיקח, היה חכם, היה אדם מלא כסף, לא היה חסר לו שום דבר. מה ראה לשטות זו? קורח בעצם, כמו חיטה לא מנוערת, מתפורר ולא מתממש ופשוט נעלם. והארי הקדוש, כדי לסבר לנו את האוזן, שנבין כמה קורח היה צדיק, הוא מביא פסוק בתהילים ואומר, צדיק כתמר יפרח, סופה תיבות קורח. קורח באחרי, בעזרת השם, כשיבוא המשיח, קורח בעזרת השם יקום ויקבל שכר על כל המצוות ועל כל המעשים הטובים שהוא עשה לפני הנפילה שלו, לפני שבעצם הוא נפל. וצריך להבין שקורח נופל ממקום של גאווה, ממקום של אגו. ושבוע שעבר הזכרנו שהמילה דאגות, בתוכה יש את המילה אגו. קורח היה דואג. איך יכול להיות שמשה רבן יותר ממני? איך יכול להיות שאהרון הוא כהן כזה גדול? נכנסה בו דאגה מהמקום של אגו. היום נדבר על המקום הזה, איך אנחנו עוד יותר מנערות זוכות לנער את האגו, את האפר שבנו. ואני רוצה לומר לכם את החידוש של הרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה. אומר הרב ניסים יגן שהחיים של האדם הם בעצם בנויים מהחלטות.
פיסות פיסות של החלטות. אנחנו כל הזמן מחליטות. את קמה בבוקר, זה עניין של החלטה. איזה בגד ללבוש? בגד של שמחה, בגד של עצובה, בגד של רגועה, בגד של עצבנית, בגד של לחץ, בגד של אמונה. צריך להבין שאדם יכול שכל החיים שלו יהיו מלאים החלטות טובות, אבל פתאום תבוא החלטה אחת שהיא לא טובה, ותקבור לו את כל ההחלטות הטובות שלו ואת כל החיים שלו עמוק באדמה. וזה מה שקרה אצל קורח. קורח היה צדיק, אבל החלטה אחת שנבעה ממקום של אגו, של גאווה, של באמת חוסר אמונה בקדוש ברוך הוא, קברה את כל חייו, את כל מה שהוא הצליח לעשות עמוק עמוק באדמה. אז אני רוצה לפתוח במה שהמעם לועז פותח בעצם. המעם לועז, אם תפתחו, אגב, אני תמיד אומרת לנשים, זה מאוד חשוב שתרכשו את הסדרה של המעם לועז, נמצאת בהידברות שופס, אתם יכולות להזמין אותה אליכן הביתה. זה בסיסי ומאוד מאוד חשוב ללמוד מעם לועז. זה מתוק מדבש בשפה ברורה, ואתם תקבלו ידע ממושגים וכל כך הרבה דברים חשובים. אז המעם לועז פותח את הפרשה הזאת דווקא באשתו של קורח. וחשבתי לעצמי, למה המעם לועז בוחר לפתוח את הפרשה דווקא באשתו של קורח? מפני שהכל תלוי באישה. הכל תלוי בנשים, וההגה נמצא בידיים שלנו. אז המדרש בעצם מספר, בשעה שהודיע משה רבנו לישראל על מצוות ציצית, אז אשתו של קורח חיכתה לו בבית עם ידיים שלובות ככה, חיכתה שהוא ייכנס, וכשהוא נכנס הביתה היא אומרת לו, נו קורח בעלי היקר, מה היום לימד אתכם משה רבנו בבית המדרש? היא רצתה ככה, איך אומרים, למצוא כל מיני פתחים כדי להביא את המחלוקת, בגלל שהיא מאוד מאוד קינתה, הייתה לה קנאה מאוד גדולה, והייתה לה צרות עין מאוד מאוד גדולה. ואז קורח אומר לה, אשתי היקרה, משה רבנו היום ציווה אותנו, לימד אותנו על מצווה חדשה, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, מצוות ציצית. מה זה מצוות ציצית? בגד שיש לו ארבע כנפות, צריך לעשות לו פתילות בצבע תכלת. ואז אשתו אמרה לו, אתה שומע מה קורח, מה משה רבנו מלמד אתכם? הוא עושה ממכם צחוק, הוא פשוט צוחק עליכם. אתה יודע מה? בסדר, נניח שזה נכון. הוא כל הזמן יושב בבית המדרש ובודד דברים מליבו וממציא לכם כל מיני המצאות, ואתם כולכם מקשיבים לו ומאמינים לו. עכשיו אני עושה לך ולכל העדה שלך תלית שכולה תכלת. לכו למשה רבנו ותשאלו אותו, אם תלית שכולה תכלת, האם היא צריכה פתילות בצבע תכלת? ולפי התשובה אתה תדע שמשה רבנו בעצם ממציא לכם המצאות כל הזמן. ובעצם היא מכניסה כאן רעל בלב של בעלה, ובעלה הולך עם תלית שכולה תכלת ושואלת משה רבנו, משה, תלית שכולה תכלת, האם צריך לה לעשות לה ציציות בצבע תכלת? משה רבנו אומר לו, כן, זה לא קשור. וקורח, קורח כבר קיבל מאשתו את הכיוון, היא כבר כיוונה אותו מה שואלים ומה עושים. ואז הוא מתחכם, קורח, וזו שאלה שהיא לא שאלה, אבל קורח, איך אומרים, כבר קיבל את הכיוון. הוא אומר לו למשה רבנו, הוא שואל אותו, משה, בית מלא ספרי תורה, מלא ספרי הלכה, מלא דברים קדושים, האם הוא צריך מזוזה? אומר לו משה רבנו, בוודאי, גם בית שמלא ספרי תורה צריך מזוזה. ואז קורח מתחיל להתחכם, איזה מין שטות זאת? אם הבית כל כולו מלא ספרי תורה, מלא ספרי קודש, מה תועיל המזוזה הקטנה לשמור על הבית הזה? איזה מין שטות זו? וכאן הכל מתחיל. תכף אני אתן לכם חידוש מהמם מהחתם סופר על הבית מלא ספרי תורה, ואתם צריכות להבין שמכאן מתחילה מחלוקת, ומחלוקת שורפת כמו אש. מכאן הוא מקעיל אנשים ואומר להם, תראו איך משה רבנו בעצם בודה מליבו דברים. וצריך להבין שהכל התחיל מזה שאשתו של קורח לא מרוצה. היא לא מרוצה במה שיש לבעלה, היא לא מרוצה במה שהקדוש ברוך הוא נתן לה. היא מסתכלת החוצה וגוררת את בעלה וגם את עצמה ואת המשפחה שלה ואת הילדים ואת כל העדה לנפילה כל כך גדולה. בואו נסתכל רגע על המילה מחלוקת. המילה מחלוקת בעצם בנויה ממם, ח', למד, קוף ות'. שימו לב למילה הזו. שימו לב למם הראשונה. המם הראשונה היא בעצם סגורה. יש לה פתח קטן מלמטה. ככה מחלוקת מתחילה. היא מתחילה משאלה לא במקום, מקנאה, משנאה, מלשון הרע, מדיבור אחד שהוא לא טוב, נכנסה המחלוקת. ברגע שהיא נכנסת, אנחנו עוברות לאות ח'. האות ח' כבר הפתח נפתח.
יאללה, קדימה. כולם נכנסים, מדברים, לשון הרע, רכילות, ואז הכל מתחיל, איך אומרים, להתלכלך. ואז מגיעה הלמד. למד זה צורה של אש להבה. יאללה, זה ממש עולה ושורף כמו אש להבה, ואתם חייבות לשמוע את המילים של הרב פינקוס, מה זה מחלוקת, כמה היא שורפת. אומר הרב פינקוס, מחלוקת מחלה ושורפת גדולים וקטנים, רשעים וצדיקים. כשחס ושלום יש מחלוקת, כולם סובלים. תדעו לכם, יכולים אנשים לעשות מחלוקת. מספיק שאנחנו נמצאים באזור, זה יכול לשרוף ולחלות. אומר הרב פינקוס, אוי לו למקום, לקהילה, לבית כנסת או למשפחה שפרצה בו מחלוקת. שאם היא פרצה, אין לה מעצור אש להבה, אלא היא כמו אש אדירה ופרועה שאינה יודעת שובע, סוחפת עוד ועוד לתוך מלטעותיה ומשאירה הרס וחורבן אחריה ושואה אחריה. תארו לעצמכם כמה צריך לברוח מהמחלוקת. אחרי הלמד, שזה בעצם אש להבה, יש את הקוף. הקוף מזכירה לנו את קורח. תזכרו שמי שנופל במחלוקת יכול להיבלע באדמה. הקוף זה למטה. קודם כל זה מפיל אותנו למטה. אנחנו מדברות לא יפה, אנחנו מתלכלכות, אנחנו מתנהגות בצורה לא יפה כשיש מחלוקת, ולכן צריך האדם לברוח מהמחלוקת, כי אחר כך מגיע הטף, והטף זה בעצם, יש לה מין רגל כזאת החוצה, זה מוציא את האדם מהעולם. ולכן צריך לברוח ממחלוקת כמו שבורחים מאש ממש ממש. ותראו מה קורח היה עושה, עד כמה שהדברים של המחלוקת, במיוחד שהיא נעשית בלשון חלקלקה ומשתמשים בה בכל מיני משפטים קדושים, כמה זה יכול לחלות ולשרוף ולהרוס. קורח היה מסתובב בין האוהלים במדבר בדמעות, היה בוכה והיה מספר לכולם על אישה אלמנה שהייתה שכנה שלו, שהיו לה שתי בנות, והאישה המסכנה הזו הייתה לה שדה אחת, והייתה חורשת את השדה, והייתה מתאמצת כדי שיגדל לה קצת, כדי שהיא תאכל, היא והבנות שלה. והוא אומר, אני ראיתי איך משה רבנו הזה כל פעם היה בא אליה, והיה מזהיר אותה שתיזהר לא לחרוש בשור ובחמור יחדיו, תיזהר מכלאיים, ושתיזהר מלקט, שכחה ופאה, ותשאיר. והיא מסכנה האישה הזו, האלמנה הזו, היא כבר קיבלה כאב ראש ממשה רבנו, זה כבר עלה לה עד לפה, אז היא החליטה למכור את השדה, כאילו מה? שיתנו לה לאכול בשקט, זה לא בסדר, למה משה רבנו כל כך מציק לה? אז היא מכרה את השדה. בעצם אחרי שהיא מכרה את השדה, היא קנתה שתי כבשים. היא אמרה, כבשים לפחות, אני אהיה לי צמר, אני... אז בא אליה עכשיו אהרון הכהן, אומר לה, גברת, את יודעת, יש לך עכשיו כבשים וצמר, את צריכה להביא לי את ראשית הגז. אז היא אמרה, מה, אני לא מתפטרת משני האחים האלה. לא מתפטרת. אז היא שחטה את הכבשים. היא שחטה את הכבשים, בא אהרון ואומר לה, צריכה להביא לי מתנות כהונה, זרוע לחיים וקיבה, והיא מסכנה על מנה, מה נשאר לה? אז היא אמרה, טוב, אתם יודעים מה? המשה והארון האלה, אני אראה להם מה זה. עשתה את הכל חרם. ואז מגיע אהרון ואומר לה, החרם לכהנים, יש הלכה כזו, שאת כל מה שיהיה חרם צריך להביא לכהנים. והאישה הזו נתנה לו את כל החרם, את הכל, ונשארה בלי כלום. וקורח בוכה ובוכה, ואומר להם, אני ראיתי את האלמנה הזו מסכנה, שהיא מתה ברעה, אבי והבנות שלה. טוב, אתה עשיר כמו קורח, אתה קורח, תן לה לאכול. לא, מה פתאום? אנשים לא מאמינים. אנשים כאילו מאמינים לקורח על כל הדיבורים שהוא בודה מהלב, ואפילו הוא האמין לשטות הזו, ואף אחד לא חשב. רגע, הרי אנחנו נמצאים במדבר, במדבר יש שדה, אין שדה. במדבר אין שדה לחרוש, וחוץ מזה, נניח שהייתה לה שדה במדבר, נניח. איך היא מתה ברעב? הרי יש את המן שיורד משמיים. זאת אומרת, זה מחלוקת. מחלוקת זה ככה. מספרים ומשקרים וממציאים, וזה שמדבר או אפילו מאמין בדיבורים של עצמו, וזה יכול לקרוא גם לנו, אנחנו כולנו יכולות ליפול בדיבורים הלא פשוטים האלה. קורח בעצם עיוור להם את העיניים, קורח הדליק בהם את השנאה, הוא הסביר להם כמה הם מקופחים וכמה הם מסכנים, ואת מי הוא מקהיל אליו, את מי הוא מביא אליו את הבכורות. אתן יודעות שבהתחלה הבכורות נבחרו מכל העם להיות הכהנים בבית המקדש, לכהן במשכן. הם היו צריכים לעשות את הדבר הזה, אבל כשעם ישראל חוטאים בחטא העגל, קורה דבר נורא. מה קורה? משה רבנו עומד ואומר, מי להשם אליי? מי בא אליי? מי שהגיע למשה היו שבט לוי. שבט לוי, ואז שבט לוי בעצם, מאז נבחרים הם להיות הכהנים שבמשכן ושבמקדש. והבכורות היו אוכלים את הלב כל הזמן על הפספוס הזה. איך אנחנו פספסנו? איך אנחנו פספסנו להיות המשרתים במשכן? אז
קורח ידע שהבכורות יש להם פצע פתוח. מה הוא עושה? לוקח מלח וזורה להם על הפצע הזה. הוא מעורר אותם ואומר להם, אתם רואים את משה רבנו ואת אהרון הכהן, כמה שהם בודים, וחוץ מזה כל העם קדושים, ולמה הם התנשאו עלינו? צריך להבין שמחלוקת היא בעצם, היא לא פחות מלחלוק על שמו של הקדוש ברוך הוא, מלחלוק על ההשגחה העליונה. שימו לב למילים שאומר לנו רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. מי שחולק על השלום, חולק על השם הקדוש, משום שהשם הקדוש נקרא שלום. תמיד כשאת נמצאת בתוך מחלוקת, את כביכול חולקת על בורא עולם, כי את לא מסכימה עם ההשגחה העליונה, עם מה שהקדוש ברוך הוא סיבב שיקרה לך. זה מה שקרה אצל קורח. קורח לא הסכים עם זה שהקדוש ברוך הוא, רגע, בחר במשה רבנו להיות המנהיג. הוא לא הסכים זה שהקדוש ברוך הוא בחר באהרון הכהן להיות הכהן הגדול ולהיכנס לקודש הקודשים. הוא לא הסכים. הוא לא זכר שגם לו יש תפקיד מיוחד, שהקדוש ברוך הוא בחר בו לתפקיד מסוים, ותראה כמה כסף יש לך קורח, לא חסר לך שום דבר, ואתה באמת אדם פיקח וחכם. בנות, כשאנחנו נמצאות במחלוקת, זה תמיד עם מקום של חוסר הסכמה עם בורא עולם, לא עלינו. ולכן, שימו לב, אנחנו 3 פעמים ביום חותמים את תפילת 18, בעושה שלום במרומיו. אתם רוצות שלום, עושה שלום, במרומיו. מה זה במרומיו? תזכרי שאחרי 120 שנה, את תגיעי למעלה. ולמעלה תצטרכי לתת דין וחשבון על כל המעשים שלך. את מבינה? זה לבד עושה שלום. ברגע שאני זוכרת שאני צריכה לתת דין וחשבון על כל המעשים שלי, זה לבד מביא אותי לעשות שלום. ועוד דבר, עושה שלום במרומיו. איך יש שלום? כשזוכרים שהכל ממרומיו, הכל מלמעלה, כל מה שקורה זה מדויק, מדויק משמיים. כשזוכרים שהכל מדויק משמיים, בעזרת השם, אז באמת זה עושה שלום. נזכור שהכל מלמעלה ושהכל באמת באמת מדויק, ולא לחלוק על הקדוש ברוך הוא חס ושלום, ולהאמין שהקדוש ברוך הוא בעצם עושה את הכל מדויק. ונכון, הקדוש ברוך הוא בחר במשה רבנו ובחר באהרון הכהן, ובי הוא בחר לתפקיד הזה. ושנזכור כולנו, לכל אחת מאיתנו יש תפקיד מסוים, יש דרך מסוימת, יש תפקיד שרק את יכולה לבצע. בואו נסלק את הקנאה, את השנאה שנובעת תמיד מאגו, וככה ננצל מדאגות ופחדים וחרדות ומלחמות ותככים וכל מיני דברים שהם בעצם לא טובים. אז יש עניין חשוב להתרחק עם מחלוקת, לא להחזיק במחלוקת. כתוב, וישלח משה, משה הצדיק עם כל הענווה היפה שהייתה לו, שולח שליחים לקורח, בוא לא נריב, מה אתה רוצה? בוא אליי, אני אבוא אליך, לא משנה. בוא נעשה שלום. ומכאן חז"ל לומדים שלא צריך להחזיק במחלוקת, צריך להשתדל לברוח מהמחלוקת. אז אם חס ושלום, וזה יכול לקרוא לך, את נכנסת למחלוקת, זה דפק לך בדלת, מה לעשות? מישהי באה ואמרה, פטפוטים, גיסתך, חמותך, בעלך, לפעמים זה נכנס. את חייבת לבדוק, רגע, מה החלק שלי כאן? קודם כל, אני עושה תיקון לעצמי, אני בודקת מה אני לא בסדר, קודם כל אני מתקנת את עצמי. מה הטעות שלי בכל המקום הזה? ולברוח. כי ההחלטה היא תמיד בידיים שלך. האם להמשיך להתעקש ולא לוותר ולעמוד על הדברים, או פשוט לוותר, לסלוח. ותזכרו את המילים של הרב שטיינמן. מה אמר הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה? נער הייתי וגם זקנתי, הוא הגיע באמת לגיל מופלג מאוד, ולא ראיתי אדם שהפסיד מלוותר, כך היה אומר הרב שטיינמן. אני לא ראיתי לעולם בן אדם שהפסיד מוויתור. ופעם הגיע אליו איזה בן אדם שהיו לו בעיות עם השכן שלו, בעיות קשות. הוא בא אליו, התחיל לבכות לו, הרב שטיינמן אמר לו, לוותר, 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 ויתור, ויתור, ויתור. ופעם אחת הוא הגיע אליו שוב, והוא אומר לו, רבי, תקשיב, הוא עשה לי ככה וככה. והרב שטיינמן הקשיב לו, הקשיב ושמע, והוא היה בטוח שעכשיו הרב יגיד לו, תקום ותעשה מעשה. הרב שטיינמן היה אמפתי מאוד, הקשיב לו, הכיל אותו, ואחרי שהוא הקשיב לו, הוא פתח את הפה, ואז הוא אמר לו, ויתור, ויתור, ויתור. מוויתור לא מפסידים לעולם. חייבים להתרגל, לוותר, זה יעזור לנו בשלום בית שלנו, זה יעזור לנו עם הילדים שלנו. אנחנו לפעמים, לא, אני לא מוותרת לילד הזה, לא מוותרת לילדה הזו. היא אמרה לי זה, אני אגיד את המילה האחרונה, בואו נלמד לוותר. אגב, הילדים שלנו ילמדו מאיתנו. שאנחנו נוותר גם להם
וגם לבעל שלנו, ונרגיל את הבית להיות בית. איך אומרים? נכניס את הבית לטון של ויתור, של חיוך, של רוגע. הם ילמדו מאיתנו, וככה הם יתנהגו בבית שלהם. תמיד תזכרי, הילדים שלך גדלים בדרך, והם למדים ממך. הם פשוט יעשו עתק הדבק. אז איזה בית את רוצה לראות אצל הילדים שלך, בעזרת השם? ואני רוצה שתזכרי. אמנם יש כאן קצת רעש, יש פה הרבה רכבות שעוברות. השתדלנו למצוא מקום שקט, תכף ניכנס פנים על הציון עצמו של החתם סופר, אבל אני רוצה שביחד, נגיד ביחד, הריני מוכלת וסולחת. אני רוצה שתזכרי, הלב שלך הוא כמו בלון. זה הלב שלך, הלב שלי, הלב שלך, זה כמו בלון. וכשבתוך הבלון הזה יש כעסים והקפדה, ואמרו לי ולקחו לי ואכלו לי ושתו לי, ואני לא מוכלת ואני לא סולחת, ואפילו שאת צודקת, את חייבת להבין שהלב הזה מלא בשחור. וברגע שהלב מלא בשחור, הוא מלא. כי שחור תופס הרבה מקום, מה לעשות? אין מקום לברכה להיכנס. הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד לך ברכה. רוצה להוריד לך שפע. רוצה להוריד לך הצלחות. ואז מגיע אלייך, ואז רוצה להיכנס פנימה, הכל שחור, אין מקום. זה חוזר בחזרה. לא חרם, תגידי לי, לא חבל. לכן תנקי את הלב. חזל, תקנו לנו ניקיון יסודי ללב כל שבוע, סליחה, כל לילה, לפני שאת הולכת לישון, לנקות את הלב, ריבונו של עולם, תגידי איתי, הריני מוכלת והריני סולחת לכל מי שפגע בי, שיכעיס אותי, שפגע בגופי, בממוני, בכבודי, בכל אשר לי, הריני מוכלת, הריני סולחת, הריני אוהבת. כל אחד מעם ישראל, כמו הגוף שלי, כמו שאת אוהבת את עצמך, מתה על עצמך, ככה את צריכה לאהוב כל אחד מעם ישראל. את צריכה להבין שהמכילה היא בשבילך. המכילה היא לטובתך. כשאת מוכלת וסולחת, זה לא בשבילו. כן, את צודקת, הוא עשה לך, והוא לא בסדר, את צודקת. אבל כשאת מוכלת, זה לא בשבילו, זה בשבילך. זה כדי לנקות לך את הלב. את תהיה משוחררת יותר, את תהיה רגועה יותר, את תהיה שמחה יותר, והברכה תיכנס אלייך בשפע גדול יותר בעזרת השם. אני רוצה עכשיו מדרש שבעצם יהיה השפיץ של כל הפרשה הזו, שייתן לנו את כל את התובנה, שתי תובנות חשובות מהפרשה הזו. שימו לב, אומר שלמה המלך בחוכמתו, חוכמות נשים בנתה ביתה ואיוולת בידה תארסנו. חוכמות נשים בנתה ביתה, זו אשתו של און בן פלט, ואיוולת בידה תארסנו, זו אשתו של קורח. אשתו של און בן פלט הייתה אישה ששמחה בחלקה. חבר'ה, היא אהבה את בעלה, בעלה היה חשוב לה, מאוד מאוד. אשתו של קורח, לא יודעת מה היה חשוב לה, היא רצתה כבוד, היא רצתה, למרות שלא היה חסר לה, היא רצתה עוד ועוד. לא הייתה שמחה לא בבעלה ולא שמחה בחלקה. אז און בן פלט, גם הוא היה ברשימה של קורח, והאמת, הוא היה בראש הרשימה של קורח. ויום אחד הוא נכנס הביתה לאשתו, מזיע עם ערימת פליירים ביד, טלפון אחד פה, טלפון שני מזמזם בכיס, מכירות את כל העסקנים האלה, הוא נכנס, מדבר, ואשתו אומרת לו, לא אכלת כבר כמה ימים, שב לאכול. ואז הוא אומר לה, אשתי, את לא מבינה, לשם שמיים, הוא מספר לה על רגל אחת מה הולך להיות, איזה סדר הולכים לעשות בעולם. ואשתו מזדעזעת, היא אומרת לו, מה? בעלי, מחלוקת? לא בבית שלי, לשון הרע לא מדבר אליי, מחלוקת לא אצלנו בבית. אומר לה, אבל את לא מבינה, זה לשם שמיים, אנחנו עושים את זה ממש לשם שמיים. ואשתו אומרת לו, תעצור, תעצור, תעצור. למה אתה בעצם אוספת? זה ישרוף לנו את כל הבית, וחוץ מזה. אם משה רבנו יהיה המנהיג, אתה תהיה תלמיד שלו. ואם קורח יהיה מנהיג, אתה התלמיד שלו. תקשיבו, בנות. אשתו של און בן פלט מדברת עם בעל שנמצא בראש הרשימה של קורח, שהוא כבר נשבע ועשתה וחתם אבל המילים שלה מחלחלות פנימה. הוא אומר לה, את צודקת אשתי, באמת, את צודקת. כמה צריך לפעמים להעיר להם להעיר להם את העיניים, לפקוח להם את העיניים. חוכמות נשים בנתה ביתה. את צודקת אשתי, אבל מה אני אעשה? אני בראש הרשימה וכבר בית מלון שבוע הבא. היא אומרת לו, בעלי היקר, אני רוצה בעל חי, בלי רשימה, מאשר בעל מת שנמצא בראש הרשימה. לא רוצה את זה, לא בבית שלי. את צודקת, אבל מה אני אעשה, הוא אומר לה, מה אני יכול לעשות? היא אומרת לו, תשאיר את זה בשבילי. מה עושה האישה המהממת החכמה הזו? היא מכניסה את בעלה לחדר, סוגרת עליו את הדלת, ואז היא יוצאת החוצה. היא מורידה את המטפחת מהראש, מורידה את המטפחת מהראש, לוקחת מסרק, מתחילה לעשות, מסרק את השיער שלה בחצר, ואז כשהחבר'ה של קורח רואים,
שעון בן פלט מאחר, הוא ראש הרשימה, הוא מאחר לפגישה חשובה. הם באים לקרוא לו. ואז הם רואים בחצר את אשתו של און בן פלט, מסרקת את השערות, אז הם בורחים. למה הם בורחים? כי זה לא עונה על הקריטריונים שלהם. תקשיבו, הם היו צדיקים, הם היו אדמו"רים, חוסר צניעות, חס ושלום חוסר צניעות, שאשתו של און בן פלט מסרקת בחצר, זה לא מתאים לנו. הם בורחים, וכולם נבלעים בתוך קלחת, הם והנשים שלהם והילדים שלהם, ואון בן פלט נמצא בחדר. אתם יודעות מה קורה כשהוא נמצא בחדר? הוא נמצא בתוך החדר שלו, האדמה נפתחת לו ליד המיטה שלו, ואז הוא יושב על המיטה עם רגליים מתנדדות ומתחיל לצעוק לאשתו, ואז אשתו מגיעה אליו ואומרת לו, בעלי, מה קרה? היא מסתכלת, היא רואה את המיטה, את האדמה הפתוחה, בנות היא מחזיקה בראש המיטה, אישה כמו לביאה, חזקה, מרימה עיניים לשמיים ואומרת, השם, בעלי נשבע שהוא כבר לא יהיה במחלוקת. המילים שלה נשמעות בשמיים, האדמה נסגרת. ואז היא אומרת לבעלה, תקשיב טוב, אתה רוצה חיים טובים? תמשיך קדימה, צא החוצה. צא החוצה, אומר לה, איך אני אצא? אני מתבייש. אשתו החכמה, תראו מה זה אישה, יוצאת החוצה, הולכת איפה משה רבנו, מחפשת אותו, נעמדת ליד משה רבנו, מתחילה לבכות. ואז משה רבנו שואל, מי זאת האישה הזו שנמצאת כאן ובוכה? אומרים לו, משה, זאת אשתו של און בן פלט. משה רבנו, שימו לב לענווה, שימו לב לגדולה של משה רבנו, הולך לפתח אוהלו של און בן פלט, הולך מוריד מה... הולך עד לשם, וצועק, און בן פלט, צא. וכשאון בן פלט יוצא, אומר משה רבנו, הוא מתפלל עליו, המקום ימחל לך. שימו לב, יש לנו כאן שתי תובנות חשובות. התובנה הראשונה, חוכמות נשים בנתה ביתה, לפעמים את צריכה להיות כמו לביאה, להילחם על הבית שלך, לא מחלוקת אצלי בבית, לא מריבות, לא ויכוחים, אני רוצה בית שלם, אני רוצה בית מושלם, אני רוצה בית שיהיה בו שלום ותהיה בו אהבה, ולפעמים צריך למסור על זה את הנפש. ושימו לב, חיפשתי בכל המדרשים, איך קוראים לאשתו של און בן פלט? איך קוראים לאשתו של קורח? אולי את יודעת. איך קוראים לאשתו של און בן פלט או לאשתו של קורח? אין להם שם. השמות שלהם לא מוזכרים. למה? כי זו יכולה להיות כל אחת מאיתנו. את יכולה להיות חוכמות נשים בנתה ביתה, ואת יכולה להיות ואיוולת בידה תהרסנו על שטויות להפיל את כל הבית. את יכולה. ואת יכולה להרים את כל הבית שלך. את מבינה? והשפיץ הנוסף בפרשה הזו, מהמדרש הזה, זו הענווה של משה רבנו, שידע לנער את עצמו מכל אגו, מכל גאווה. מי אני? הולך עד ביתו של און בן פלט, אפילו שאון בן פלט פגע בו, אפילו שאון בן פלט אמר עליו, דיבר עליו, זה ממש לא משנה. אדם גדול יכול גם לרדת למטה. את מבינה? וזה הבית שלך. ותמיד כשאני מגיעה הפרשה הזו, אני אומרת לנשים, תשמרו על הבית, תעשו שהבית יהיה בית של שלום. כשבעלך יגיע הביתה, תפתחי לו את הדלת בחיוך ובמאור פנים, ותחייכי כשהוא מגיע הביתה, בבקשה. בעל שלך צריך אותך. אני רוצה לספר לכם סיפור, אחותי אושרת, השם ישמור אותה. לבעלה יש דודה, שהדודה הזו קיבלה על עצמה קבלה מהממת. כל פעם שבעלה מגיע הביתה, היא הייתה מקבלת אותו בחיוך במאור פנים. היא הייתה אומרת, בעלי מגיע הביתה, אני מקבלת אותו בחיוך, מאור פנים, פותחת לו את הדלת, שלום בעלי היקר. מה יש? מה קרה? יש נשים, הבעל שלו מגיע הביתה, איך שהיא פותחת לו את הדלת, היא נזכרת בכל הצרות שלה, מתחילה ישר לבכות, כואב לה אגב, כאבות לה רגליים, כל העצבים היא מוציאה עליו, סליחה, שאני אקבל אותו יפה, למה מה קרה? אז אותה אישה קיבלה על עצמה, שבעלה מגיע הביתה, לפתוח לו את הדלת בחיוך במאור פנים. ולא עלינו ולא עליכם, האישה הזו חלתה במחלה קשה מאוד, מחלה שהרופאים פשוט אמרו שאין לה סיכוי, אין לה סיכוי לחיות. ומי טיפלה בה באותה תקופה? מי שטיפלה בה באותה תקופה הייתה חמותה. וחמותה מספרת פלא. היא אומרת, האישה הזו הייתה חוזרת מטיפולים קשים, ימים קשים קשים, לא הייתה אוכלת, לא הייתה שותה, שוכבת במיטה, על כיסא גלגלים, גמורה, זכותה, נראית על הפנים. היא אומרת, כשבעלה היה צריך להגיע הביתה, היא הייתה מבקשת, קחו אותי לדלת, הייתה שמה קצת צבע על הפנים, קחו אותי לדלת. חמותה הייתה אומרת לה, תגידי, את רצינית? תראי איך את נראית, הוא יבוא אלייך. הייתה אומרת לה, לא,
בעלי מגיע הביתה, אני הולכת לקבל את פניו. אתה פותחת לו את הדלת, לפעמים הייתה מטפסת ככה על הקירות, הולכת לאט לאט, העיקר. כשבעלה מגיע הביתה, היא פותחת לו את הדלת בחיוך ובמאור פנים. וחמותה מספרת שהאישה הזו נרפאה מהמחלה לגמרי, וזכתה ברוך השם ילדים ונכדים וחיים ארוכים, והיא אומרת, כל זה בזכות מה? שהייתה פותחת, היא אומרת להם, חמותה הייתה אומרת, אני אגיד לכם למה היא נהייתה בריאה. אני אגיד לכם למה היא בריאה האישה הזו. כי כשבעלה היה מגיע הביתה, היא הייתה מקבלת אותו בחיוך ובמאור פנים. אתם יודעות שבעלי נכנס הביתה, אז אני עומדת לקראתו. וגם הבנות שלי, הילדים שלי, כולם עומדים לקראתו. ופעם הגיעה אליי איזו אישה לעשות איזושהי עבודה בבית. אישה לא דתייה, לא שומרת מצוות. והייתה לה התלבטות גדולה מאוד על טהרת משפחה וכל מיני עניינים ביהדות. היא נורא רצתה להתחזק, אבל היה לה מאוד קשה. היא באה אליי לא לאיזשהו עניין, לא קשור בכלל ליהדות בכלל, וישבה אצלי. ובעלי נכנס, כשבעלי נכנס, נעמדתי לקראתו. אז היא אמרה לי, סליחה, אני יכולה לדעת מה קרה? למה נעמדת עכשיו? כי ראתה שעמדתי, ואז ישבתי. אז היא אמרה לי, את יכולה להגיד לי למה עמדת עכשיו? אז אמרתי לה, מה זאת אומרת? בעלי נכנס הביתה. אז אני עמדתי לקראתו, בנותי כמעט התעלפה. אז כשבעלי יצא, היא התחילה לבכות. בכתה, אמרתי לה, תקשיבי, את לא מבינה מה עשית לי. את לא מבינה. קודם כל, אני מקבלת על עצמי ברגע הזה, אם זאת היהדות, אם זאת התורה, אני מקבלת על עצמי טהרת משפחה. אני מקבלת על עצמי שבת, וזה פשוט שינה לה. כי בנות, הדברים האלה הם כל כך יקרים, הם כל כך חשובים. בואו נכניס את השלום לבית שלנו בעזרת השם, ושנזכה בעזרת השם להאיר אור גדול, ונזכה בעזרת השם יתברך, וידעת כי שלום אוהליך. ואני רוצה עכשיו לדבר קצת על החתם סופר, ולחבר אותו באמת באמת לפרשה המיוחדת שלנו, פרשת קורח. אז קודם כל זכיתי להיות השבוע בווינה, בערב הפרשת חלה, מרגש, היו ברוך השם כל כך הרבה נשים, היה באמת מיוחד. ואמרתי שביום הזה אני רוצה להגיע לכאן כדי להתפלל כאן, זה מקום מאוד קדוש. תכף תיכנסו איתי פנימה, נתפלל מכאן ונבקש בעזרת השם יתברך, וללא ספק נזכה לישועות גדולות, אמן ואמן. אז החתם סופר, רבי משה סופר, בעצם היה מגדול חכמי הונגריה, והוא היה ממש מיוחס לבעל הילקוט שמעוני עד רשי הקדוש, ומספרים עליו שפעם אחת הוא ככה היה מלמד, הייתה לו ישיבה גדולה עם 390 תלמידים, 390 תלמידים, דאז זה המון המון תלמידים, ופעם אחת הגיע לישיבה שלו בחור שקראו לו יצחק אהרון, ויצחק אהרון היה בחור בלי כסף. מה זה אמר לתלמידים של החתם סופר? אני מקבל על עצמי לכתוב את כל מה שהחתם סופר אומר, כל הדברים שלו שהוא מדבר, אני מקבל על עצמי לכתוב, ואני מקבל על עצמי בעזרת השם גם כל ההנהגות שלו, מה הוא בדיוק עושה. ביום אחד החתם סופר מסר שיעור תורה, ואותו יצחק אהרון ישב מעבר לשולחן, והתחיל לחכות את החתם סופר. חתם סופר מדבר, והוא ממש עושה את כל התנועות, הוא היה מאוד מוכשר, התלמיד הזה, יצחק אהרון, עושה את התנועות של החתם סופר ממש עם הידיים שלו וכו' וכו'. ואז החתם סופר מדבר, והוא רואה שהאווירה יותר מדי כלילה, יותר מדי כלילה, ואז הוא שאל, מה קורה כאן? כי החתם סופר לא ראה שיצחק אהרון יושב מתחת לשולחן. ואז תלמידים סיפרו לו שיצחק אהרון יושב לחתם סופר. ככה תורה. אני מדבר דברי תורה, ויושב בחור לפניי ועושה תנועות. הוא סגר את הספר ויצא מהבית מדרש. וכל התלמידים היו באלם. איזה פחד, ויצחק אהרון כמעט התעלף. הם נורא נורא נבעלו. אתם יודעים, החתם סופר היה גדול, היה קודש קודשים. ואז, למחרת, חתם סופר מבקש מכל התלמידים להיכנס לבית המדרש, והוא מבקש שגם יצחק אהרון יבוא, והוא אמר, ואם יצחק אהרון לא יבוא, אתם תביאו אותו בכוח. וכולם התכנסו בבית המדרש, כולם היו מבועלים, כולם רועדים מפחד. אימאלה, מה חתם סופר יגיד לנו? איזה פחד, איזה... ויצחק אהרון לא רצה לבוא. הוא רעד מפחד, הם היו צריכים להרים אותו, החזיקו אותו, כמו שמחזיקים שק של תפוחי אדמה, והביאו אותו לבית מדרש. ואז הגיע חתם סופר, הוא נכנס וכולם רועדים מפחד. ואז תקשיבו טוב, חתם סופר פותח את הפה ואומר, בניי היקרים, אתמול בזמן השיעור לא התנהגתי כשורה. במקום לשבח את הבחור יצחק אהרון על זה שהוא מחבב דברי תורה, ובכלל לשבח אותו על החביבות שלו, כמה הוא חביב, ועל הכישרונות המיוחדים שלו,
ועל הזיכרון הנפלא שלו. אני נכשלתי באבון של קולה, של המלבין פני חברו ברבים. והחתם סופר התחיל לבכות, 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 בכי כזה גדול ומר, והוא בוכה ובוכה ובוכה, ולא מפסיק להגיד, המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. ואז אומר החתם סופר, הוא לא הפסיק לבכות, אני לא רואה את עצמי ראוי להמשיך ללמד כאן, ואני רוצה לפייס אתכם, תסלחו לי, ואני רוצה לפייס אתכם, והוא אומר להם, חנוני בניי, חנוני, שימו לב איזה מילים, שימו לב. ואני מבקש מהקדוש ברוך הוא שימחה לי, וגם ימחה יצחק אהרון. אני מבקש שתסלח לי, אתה מוחל לי? ויצחק אהרון, היה צריך לשמוע אותו, אומר שלוש פעמים, מוחל, מוחל, מחול, מחול, מחול. ורק כשהחתם סופר ידע בפירוש שאין עליו הקפדה, חס ושלום, המשיך ללמד בישיבה. אתם מבינות מה זה גדולה? אתם מבינות מה זה להוריד לפעמים את עצמנו כשצריך ולא להתבייש? שימו לב, שלום, גדול השלום, העיקר לא לפגוע בבן אדם אחר. והחתם סופר הביא חידוש נפלא על פרשת קורח. בזה נסיים וניכנס פנימה, אני מקווה שפתוח בעזרת השם, ניכנס פנימה, אומר החתם סופר דבר נפלא. קורח מגיע למשה, אומר לו, משה, משה, בית שיש בו מלא מלא ספרי תורה, האם חייב לשים בו מזוזה? אומר למשה רבנו, בוודאי, חייב מזוזה. אומר החתם סופר, גם אם את מלאה ספרי תורה, כולך יודעת ולמדת, מלאה תהילים, מלאה תפילות, אני יודעת מה, את יודעת את כל התורה כולה ישר והפוך. אם אין לך מזוזה פה, אם הפה שלך לא נקי, זה לא שווה. חייבים לשים כאן מזוזה, חייבים לשמור על הפה. יותר מזה אומר החתם סופר, גם אם את לא מספיק מלאה, לא מספיק תורה יודעת, לא מספיק יודעת, אם יש לך כאן מזוזה, אם הפה שלך נקי, את נקראת קדושה. את מבינה? העיקר זה לשמור על הפה והשלום, והכל מתחיל מכאן, מהפה הנקי שלנו, ובואו ניכנס להתפלל בציונו של החתם סופר. אני מקווה שהמקום פתוח בשבילנו, בעזרת השם. בואו. אנחנו נכנסים למקום שהוא ממש קדוש, הוד קדושים כאן. ניכנס לציון של החתם סופר, נתפלל בעזרת השם ונבקש קודש קודשים ממש. בואו תראו איזה זכות. לאט לאט. זכות ענקית, זכות גדולה מאוד להיות כאן במקום הזה. הרב משה סופר. זיכרונו בעזרת השם לברכת עולם. לא צריך שלא יראו אותי, שירו את הציון יותר טוב. בעזרת השם יתברך. אני רוצה לברך את כל הצופות שלנו בחמישי שמח. בעזרת השם, בזכות החתם סופר, קודש קודשים, בזכות הקדושים שתמונים כאן במקום הזה. תראה להם את המקום שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ימלא כל משלות איתכם לטובה. תראה להם גם את הנרות שדולקים, שבעזרת השם ימלא כל משלות איתכם לטובה. תזכו לברכה, לפרנסה טובה, לשפע גדול. נזכה לשמור על הפה שלנו, נזכה לשים מזוזה בפה שלנו ממש כל הזמן, שהפה שלנו יהיה נקי, שהפה שלנו יהיה קדוש. נקבל על עצמנו לוותר, למחול ולסלוח, במיוחד לקרובים לנו, להפוך את הבית שלנו לבית של שלום ואהבה. אני מאוד מתרגשת, מברכת אתכם מכאן, שולחת לכם ברכות, ישועות, הצלחות בעזרת השם, כל מילי דמיטב, בזכות הקדושים שתמונים כאן ובזכות החתם סופר, זכותו תגן עלינו, אמן. אני רוצה לומר תודה לעוז הצדיק, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו בילדים צדיקים, לכל צוות הידברות, לבעלי היקר ולכל אנשים המקסימות כאן מבינה שהזמינו אותי לכאן לערב מדהים, בשורות טובות, כל הישועות, אמן ואמן, שבת שלום.